אנשים באים ואומרים, אנחנו לא אוכלים כלום, אנחנו משמינים. אבל אתם אוכלים דברים שלא יוצאים מהגוף. בארצות הברית הגדירו את גורמי המחלה העיקריים כלחץ דם, סרטן, סוכרת. היום שינו את זה, וגורם המחלה העיקרי הוא השמנת יתר. כל ההבנה של נושא של השמנה והרזיה הוא מוטעה בקרב הדיאטנים וכו' וכו'. והדבר הוא מאוד מאוד פשוט, אני אסביר אותו, וזה כל אדם פשוט יכול להבין את זה. הטעות הנפוצה ביותר היא, שכשאתה משמין, כשאתה צורך יותר קלוריות ממה שאתה מוציא. כלומר, אם אתה אוכל 3,000 קלוריות ביום, ואתה מוציא רק 2,000, במשך הזמן אתה תשמין, כי נשאר לך 1,000 מיותרים. החידוש שלנו הוא שהשמנה בכלל לא קשורה לקלוריות. ומה ההוכחה לזה? אם קלוריות, צריכת קלוריות הייתה משמינה, אדם ששותה ליטר מים, כמה קלוריות יש בליטר מים? 0. אבל כשהוא מכניס ליטר מים לגוף, אתה מסכים איתי שהוא היה שוקל 70, עכשיו הוא ישקול 71, כי הוא הכניס מסה לתוך הגוף. הוא הכניס 0 קלוריות ועלה קילו בחצי דקה. לעומתו, אחד ששוקל 70 ויעבוד שעתיים בגינה, עם טוריה, ויוציא 2,000 קלוריות, הוא יוריד גרם במשקל, הוא לא יוריד שום דבר. אפשר לבדוק את זה. השמנה זה לא חשבון של קלוריות. קלוריות בכלל לא קשור למסה. קלוריות זה יחידת חום. לחמם מים מטמפרטורה כזאת, טמפרטורה כזאת, זה המושג של קלוריות. אנחנו לא דוד חשמל או דוד שמש. המשקל פירושו מסה. מה זה מסה? חומר ששוקל. למשל, אם אני מכניס לגוף שלי חצי קילו חומר, הוא יעלה במשקל בחצי קילו. ואם הוצאתי אותו, את החצי קילו הזה, באיזושהי דרך, כן? הוא יחזור חזרה למשקל הקודם שלו. כלומר, אם אדם מכניס לגוף שלו 2 קילו מוצרי מזון ביום, ומוציא על ידי הפרשות של צואה, שתן, זיעה, רוק, כל הדברים, הוא מוציא 2 קילו, הוא לא עלה גרם אחד. ואם הוא מכניס 2 קילו מוצרי מזון ליום, לגוף, ומוציא רק 1.5 קילו, הוא עלה 0.5 קילו באותו יום. אין פה עניין של אנרגיה, זה עניין של מסה. מסה זה אטומים, מולקולות ששוקלות, חנקן, פחמן, שוקל. למשל, אם אני מכניס 300 גרם שוקולד לתוך הגוף, כמה משקל עליתי? 300 גרם, כי המסה שהתווספה לי היא 300 גרם. אם אני אוכל 300 גרם חסה, אני עולה מיד אחרי זה על המשקל, כמה עליתי? 300 גרם. אז למה שוקולד יותר משמין? מהסיבה הפשוטה, שחסה נכנסת 300 גרם והיא יוצאת כולה החוצה ועוד סופחת נוזלים, כי זה סיבים חיים. אתה אוכל 300 גרם חסה, יכול להיות שתוציא 400 גרם החוצה, בשתן ובצואה. כשאוכל 300 גרם שוקולד, אתה מוציא אולי 10 גרם החוצה. אז אחד שאוכל 100 גרם שוקולד ביום, ומוציא נגיד רק 10 גרם, כל יום הוא עולה ב-90 גרם. כמה הוא עולה בשבוע? נגיד הוא עולה 0.5 קילו, וכמה הוא עולה בחודש? הוא עולה 2 קילו, וכך הוא משמין בלי לאכול. אנשים באים ואומרים, אנחנו לא אוכלים כלום, אנחנו משמינים. לא, אתם אוכלים דברים שלא יוצאים מהגוף. הדרך להגיע למשקל האמיתי, זה להתרגל לאכול דברים שהם דלי שארית, הם נכנסים ויוצאים בקלות, וזה בעיקר פירות וירקות. תעשו ניסיון, קחו, תאכלו כל בוקר 0.5 אבטיח גדול. ואחרי זה 5 מנגואים, ואחרי זה 10 בננות. זה כל מה שאתם אוכלים ביום. תגיעו ל-3,000, 4,000 קלוריות, ותעשו ככה שבוע, תראו שהמשקל יורד. למה? כי אכלתם סיבים חיים. מה זה משנה שיש בזה סוכר? מה זה משנה שיש בזה קלוריות? זה לא משנה בכלל למשקל. אבטיח הוא נכנס ויוצא כולו במים. לא נשאר כלום בתוך הגוף. הוא סופח ומוציא החוצה. היציאות של אדם שאוכל פירות וירקות הרבה יותר טובות משאחד שאוכל לחם עם חביתה. אז זאת אומרת, מה נשאר בגוף, זה מה שקובע את המשקל.